בשבתו. בית המשפט העליון. אני יכול להגיד בשבתו רק לפני שאתה מדבר כל פעם שחוזרים. כן, בשבתו כבגץ יושב בית המשפט העליון ודן בעתירה על ביטול חוק הנבצרות. בוא נדבר בעניין הזה עם עורך דין ציון אמיר, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. בשבתו כציון אמיר, כמובן. בשבתו כעורך דין על. מה שלומך, ציון? בשבתו, כן. בשבתו, בשכבנו. בשכבנו, בקומנו. ואהבת את בגציך, ותירותיך, ושר אהבת וכו'. ואמרו, ואמרו? אמן. ואמרו אמן, כן יהיה רצון. ועשית אותו אלוהים עליך. עורך דין ציון אמיר, איך אתה רואה את הדיון היום בבוקר, ככה בשפת העם, אבל בלי עכשיו... בשפת העם, ממש הכי בסיסי שיש, תשמעו, כשיש סדר, אז הוא צריך לחול על כולם, ולא תמיד הסדר פועל לטובתי, לפעמים לטובת יותם, או לטובת מישהו אחר. אוקיי. כן? וזה בסדר כמור, יש כללים, אני פעם מפסיד, אני פעם זה, וזה איזון נפלא. אוקיי. הצדק לא נמצא כל הזמן בצד אחד, והשכל לא נמצא כל הזמן בצד אחד. אוקיי. הוא נמצא גם פה וגם פה, ולכן כאשר יש לנו כללים, והכללים הם שלא נוגעים בתולדות הימים, לא מבטלים חוק, נקודה. אלא אם כן מוסמכת בחוק לבטל חוק, שבגץ יבטל. אז נו, עברנו את זה, חוק רגיל הכוונה. כן. אבל בתולדות, באבולוציה הזאת, עברנו לחוק יסוד. אז תמיד אומרים, שלא מבטלים חוק יסוד, משום שאין לך סמכות לבטל חוק יסוד. אז עכשיו אנחנו מתחילים לדון באפשרות הזאת. חוק יסוד הוא חוקה. אז מה אתה אומר בעצם? בוא נבטל חוקה. מי יבטל? שופט יבטל. אבל ציון, הם אומרים, אתה תעביר כל חוק תחת חוק יסוד כלשהו, שפיטה, או יסוד הממשלה, או כל דבר. אתם תעביר כל דבר תחת הדבר הזה, ותקראו לו חוק יסוד. וזהו, יש לכם את כל הכוח בידיים. קודם כל, זה חלק מההליך דמוקרטי. מה? נסבל. המחיר החברתי שתשלם על הפקרות הוא יותר גדול מהמחיר החברתי... לא, אבל יש איזה לקונה מטורפת פה. לא מושלמת. רגע, רגע. אבל תיקח רגע אחד, מה אנחנו נחזור לטענה ההבשה שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו שממנו שאב בית משפט העליון או אהרון ברק ליתר דיוק את הסמכות לבטל חוקים שלא עומדים בפסקת ההגבלה, התקבל ברוב שפחות מ-60. 32-9 לדעתי, כן, 32-9. לא, 60 חברי כנסת שהיו במליאה, כן, כן, 32 מול 18 בערך, פחות מ-60. ומשם אנחנו שואבים, או אהרון ברק שאב את כל הסמכויות הבלתי נגמרות האלה. אז אי אפשר לבוא ולהגיד, ותמיד, בואו נזכיר עוד דבר אחד, אז דיברת על לשון העם. תמיד בדוגמאות האלה של המתנגדים, באה הטענה הבאה. מה יקרה אם הכנסת תחוקק חוק? ואז באה דוגמה מופרכת ומעולמות אחרים. אנחנו נגרש את כל מי שיש לו זקן ג'ינג'י בצד ימין של הפה השמאלית. אנחנו לא חיים בעולמות תיאורטיים. אנחנו יודעים שהחוקים לפעמים טובים מאוד, לפעמים קצת פחות טובים, ואנחנו עוסקים בהם, מתקנים אותם, משפרים אותם. אז באה עמדת יועמ"שית הכנסת, כן? זה האירוע, סגית אפק. אפיק או אפק, אני עוד לא סגור. אף אחד לא יכול לבדוק את זה כבר. כל הבוקר אני שומע אפק או אפיק, ואף אחד לא בודק. גברת אפק. אני אגיד לך למה זה מבלבל, כי יש עוד אפק אחד, המשנה, שזה מי שהיה פצר בעבר, שרון אפק, אז אנחנו מתבלבלים. אבל כנראה שזה אפיק. באה ואומרת, תשמע, אנשים האלה, יועצים משפטיים בכלל, יש להם חולשה, אני אומר את זה במרכאות מסוימת, שהם מאוד מינורים, כמו שופטים, אבל המינוריות שלהם היא בעצם סוג של אגרסיה, סוג של תקיפות. הם באים ואומרים, מעולם לא היה תקדים לכך שיועץ משפטי לממשלה יבוא ויגיד בבית משפט העליון, בניגוד לעמדת הממשלה, בניגוד לכנסת, לעמדת הכנסת שחוקקה את החוק הזה, שצריך לבטל אותו. אז אתם מבינים על מה אנחנו מדברים? שיש התנגשות בסוף נוראית של מי שאיבד את היכולת לרסן את עצמו ולא להתערב גם זה, במקום. אבל עורך דין ציון אמיר, אתה נותן להם את הקרדיט של איבד את היכולת, זה...
זה לא תמים הרי, נכון? מה המטרות? המטרות היא מה? שגלי בערב מיירה ובית המשפט העליון יהיו ביחד עם בתמונה אחת בתקשורת עם המילה נבצרות והדיון בכוח מול ראש הממשלה הזה שברור שהוא לעומתי עכשיו למערכת המשפט. מה המטרה פה האמיתית? תראה, בוא, אנחנו נעסוק בפרשנות וכל אחד ייקח לו את המסקנות. תראה, העמדה של היועמ"שית, מרוב עתירות לא רואים יער כבר, כן? זה גם כן דיון בפני עצמו שצריך להתחיל להגביל אולי, או להחזיר איזשהו סוג של זכות עמידה כבר לתוך החיים שלנו, כדי שהעתירות הבלתי נגמרות האלה, שחלקן מוצדקות וחלקן ממש לא מוצדקות ונובעות ועוד משיקולים פוליטיים. בדיוק, רגע, זה מה שאמרתי עכשיו, שכחיות נוזפת בשרגה, ושלושת השופטים נוזפים באליעד שרגה שלוש פעמים שהוא לא מגיע לטיעון המשפטי. הם מאפשרים לו לשאת את הנאומים האלה, כל פעם מקבלים את העתירות שלו, נותנים לו שם לעמוד כאילו בהייד פארק בלונדון ולתת נאום פוליטי, ואז אומרים לו, תגיע לטיעון המשפטי. אז אני מתחבר מאוד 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 להערה של הנשיאה, כבוד הנשיאה חיות, ההערה הזאת. ואני רוצה להגיד משהו על היועמ"שית. תראה, מה התגלגלו לה שתי עתירות בתוך פרק זמן של חודשיים, שלושה או כמה שזה. אחד בעניין אריה דרי, האם למנות אותו או לא למנות אותו, לשר בשל אותה הרשאה, בבית משפט שלו. אחת הטענות הייתה שם שמדובר בחוק פרסונלי, אוקיי? כן. אז התחלקו הדעות, אני לא אלאה. אני רק אומר, היא סברה שאת החוק ההוא לא צריך לבטל. כן, למרות לכאורה שמדובר בחוק פרסונלי. צריך לפטר אותו בחמת אי סבירות קיצונית במינוי של אדם שהורשע פעם אחת לפני 30 שנה ופעם אחת היום. בסדר? אז הנה התגלגל הזמן והגענו שלושה חודשים אחרי זה, יש לנו עוד פעם לשיטתה חוק פרסונלי. הפעם הפרסונה הוא ראש הממשלה. האם נבצרות שבא וגם כדי להוציא אותו למבצעות צריך לעבור אישור של רוב חריג לשיטתה, רוב של 75% מחברי הממשלה ו-80, ואחר כך אישור הכנסת ברוב של 80. אגב, זה לא חריג, לפני שכל ניסיון לערער את יסודות המשטר באופן כזה מקובל בכל מקום בעולם שהרוב יהיה רוב גדול. ציון, אני יכול להגיד לך משהו? אני חייב להגיד לך משהו. אחרי 7 דקות רעיון שלנו, יש משהו ש... ואני אומר לך דוגרי כמו חבר, אנחנו... יש משהו בשלוות הנפש שלך, ובאופן המשפטי נקי שאתה מתאר את הדברים, שטיפה מצליח להרגיז אותי. אני חושב, שוב, זה, כמובן זה הסגנון שלך, אבל אני חושב שאנחנו קצת בדיון שהוא לא... אנשים לא מבינים שיכול להיות שאוטוטו שלושה שופטים די מודיעים על קץ הדמוקרטיה במדינת ישראל. עכשיו, אני יודע שנשמע כמו... אם היית מאפשר לי את המשפט הבא, היית רואה שבשלוות הנפש שלי, וגם כשאתה אומר דברים, גם כשאני אומר אותם בלי להתלהם, הם דברים קשים. הרי היסוד של הטענה, כאילו מדובר בחוק פרסונלי שנועד לשרת ותפור למידותיו של אדם אחד בלבד, ולכן צריך לבטל אותו, אז אולי נשאל שאלה, נלך צעד אחד אחורה. אולי מי שמניח אקדח על השולחן, ואומר את הדבר הבא, אוי לך לראש הממשלה, אנחנו נשקול יום אחד אולי לפטר אותך או להוציא אותך לנבצרות. אולי זה העניין הפרסונלי שיושב על השולחן, ולכן נדרש תיקון שהוא משרת את הדמוקרטיה, שאף פקיד לא יעביר מסרים או לא יגיב לשאלות כאלה. לשאלות כאלה שנשאל, האם יש או אין על סדר היום הוצאתו של ראש ממשלה לנבצרות? אולי זה העניין האישי, מה? שבעקבותיו באים לתקן את הדמוקרטיה, באופן של צמצום עילת הנבצרות, למה שמלכתחילה הייתה כוונתו של המחוקק, מה? שדיבר על נבצרות מסיבות בריאותיות ונפשיות. מה, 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 מה יקרה פה? בוא נניח, ציון, שמה שהרבה אנשים לא חושבים שיקרה, שבגד צריך להיות, אוקיי, אתם יודעים מה, זה באמת חוק פרסונלי, והוא לא בסדר ואנחנו פוסלים. מה יקרה פה? תשמע, אתה מבין שאנחנו חוזרים על התיבה הזאת פעם אחר פעם של משבר חוקתי, שהמשמעות שלו היא התנגשות טקטונית בין שתי הרשויות האלה, כנסת או ממשלה מול מערכת המשפט, וזה דבר קשה מאוד. והצבא כבר אמר אם הוא יהיה, בוא נזכיר את זה. כמה מתוך הדיון הזה היום בבוקר זה כדי באמת לא לפסול את החוק הזה שחוקקה הכנסת, ולהגיד הנה,
בגץ אגון ובגץ שופט בהגינות, גם אם הוא בניגוד העניינים וכו'. לקראת הדיון הגדול בהרכב 15 שופטים על עילת הסבירות שאמור לבוא, כדי שבסוף יגידו, מה אתם רוצים? רק שהוא לא פוסק כמו שאתם חושבים? נועם, אני לא אוהב את ה... זה מה שעושים אחרי זה בתקשורת, ברשתות. נכון, ואני לא אוהב את זה, לפני שאתה יודע, זוכר מה ברנרד שו אמר? לא. קבענו את המחיר. אחרי שקבענו את העיקרון, אז מה המחיר? אם העיקרון נפרץ, והעיקרון הוא שאפשר לדון בחוקי היסוד, אפשר לדון בחוקה, אפשר לבטל את החוקה שלנו על ידי שופטים, זה קושי גדול. זה כאוס חוקתי, וצריך עם זה להתמודד. צריך היה לא לדון בחוק יסוד הלאום בזמנו, בעתירות שהוגשו, היה צריך לדחות את ה... לא לקיים את הדיון הזה, בחוק תיקון הזה של עילת צמצום עילת הנבצרות, ובוודאי מה שיבוא לגבי עילת הסבירות, זה דברים שזה אומר שאנחנו נמצאים בכאוס חוקתי מוחלט. את זה תחברו, לא, את זה חייבים לחבר. לשילוב ידיים בין ראשי המשק, בין ראשי הצבא, בין ראשי מוסדת שבת, בין כל מי שמתנגד לרפורמה, שנמצא בעצם בחזית אחת של הטלת חרם של בעלי עסקים, הטלת חרם על פרסומים ב-14, בערוץ 14 וכן הלאה. יש פה הכרזת מלחמה מצד אחד שיש לו הרבה כוח, הרבה השפעה והרבה כסף כנגד מה שנתפס בעיניו כממשלה שנבחרה אמנם קדים, אבל לא מוצאת חן. אני רק אתקן תיקון קטן, בעיניי זה לא רק נגד ממשלה, זה נגד אנשים פרטיים, זה נגד אזרחים. המלחמה של בעלי העסקים האלה היא לא רק מול הממשלה, היא נגד אזרחים, היא נגדך ציון כאזרח, והיא נגד פתחי, והיא נגד אנשים אחרים פשוטים, עובדים את עמל יומם וכאלה, הם אנשים בעיני בעלי העסקים האלה שצריך להילחם בהם. חוק התחרות, אני סתם אני מגניב עוד הערה אחת קטנה, חוק התחרות, מדבר על הסדר כובל וקובל השורה של הנחות, שבהינתן שיחות, לא החלטה פרטית של, של, של איזה מפרסם או איש עסקים או איזה מנכ״ל, אלא שיש ביניהם שיחות והתאגדות ותאום, זה יכול להוות עבירה פלילית בניגוד לחוק התחרות. אני לא יודע אם היועמ"ש יתורה על חקירת... מה אתה חושב? לא יודע אם לגבי הסוגיה איפה לפרסם או לא, אני לא נתקלתי מזה מעולם. לא, אם זה חברות ציבוריות, אומר ציון, זה משהו אחר. זה חברות ציבוריות. חוק התחרות, ותראו מה החזקה החלוטה שקמה במקרים של התקיימות הסדר. היית לוקח תיק הזה? אני אדם, אני איש מקצוע, אני עובדים, שאני ליטיגטור, אני בא וטוען. במסעדות אתה מזמין חזקה חלוטה, או שאתה הולך על החזקה הרגיל? אבל תראה, חלוטה עם טף או עם טף? איזה נשמע משהו כזה. חזקה חלוטה, עורך הדין ציון אמיר. טוב, תודה רבה לך, תודה. בבקשה, יום טוב. איזה אירוע, אירוע מטורף. אירוע ממש מטורף, אנשים לא מבינים. כן, קשה להבין, זה מין עולמות חדשים. אגב, אני חושב שהשיח הזה בין בעלי החברות והמותגים והזה מגיע גם בגלל שהמחאה נחלשת, כאילו מבינים שכאילו... היא לא נחלשת, כל פעם עוברת... כן, אז לכן זה עובר, האלימות ברחובות עוברת לאלימות בקבוצות הוואטסאפ של בעלי ההון. ועכשיו האלימות היא נדה פה, נב, נדה פה, עכשיו היא בבגץ האלימות. זה אלימות. כן. מה שעושים שלושת השופטים... רק אין לזה ניחוח אלים, עדיין נכון, אתה צודק... הכל אין לו ניחוח אלים. הרי כשעוצרים מישהו שפרץ לאיילון, אז השוטר שעוצר אותו הוא האלים, לא המעשה של חסימת האיילון. אין אלימות. בעלי העסקים האלה הם בסך הכל רוצים לקרב ולאחד את העם, זה לא אלים. השופטים האלה הם בסך הכל דנים בחוק, זה לא אלים. לא הייתה אלימות כזאת. כל כך הרבה לתקן, לבוא, טיפול 10,000 לדמוקרטיה הישראלית. נצא להפסקה בתקווה, ייתכן מאוד שתחזרו אלינו מההפסקה, ראש הממשלה.